כאן מנחם כהן מהמכון למיסים ולייעוץ כלכלי, האתר המשפטי מסטקס. ננסה לבדוק חומר בנושא של דירת נופש, מאמרים בנושא, וניגש לשער החיפוש, מאמרים, נקיש, תחום, לא משנה מה התחום, נעשה חיפוש חופשי ונקיש דירת נופש. נעשה חיפוש ובואו נראה מה נמצא. אנחנו מוצאים 14 מאמרים. בואו נבחר במאמר השלישי, דירת נופש, נקיש, נמצא מה קורה בפנים. היבטי מס, דירת נופש, מנחם, אופיר, עמיאל, אלה כל שלושת הכותבים. וראשי הפרקים הם היבטי מע"מ, מס שבח, מס רכישה, ארנונה, מס הכנסה, נספחים, יש סקירה גם של הוראות פרשנות, חוזרי מס שבח, אוקיי. כל זה נמצא באתר המשפטי מסטקס. אם אנחנו רוצים לצאת מזה, עולים למעלה למסע חיפוש, ואנחנו פה. תודה רבה לכם, כאן מנחם כהן מהאתר המשפטי מסטקס, להתראות.